אני הייתי רוצה שיוגש חוק הברווז. חוק ברווז. ברווז. חוק שאומר שאם משהו הולך כמו ברווז ומגעגע כמו ברווז, הרי הוא ברווז. כנגד מה אני מכוון? זה יהיה כתוב ממש כך בחוק, שאם ערבי צועק אלאו אכבר, והוא רץ עם סכין, והוא דוקר יהודיה בצומת גוש עציון, ופוצע אותה קשה, זה ניסיון לרצח, ולא ניסיון לחבלה חמורה. לפני שבועיים קבע בית המשפט הצבאי ביהודה, שלא הוכח שהערבי שעשה בדיוק ככה, התכוון לרצוח. כי הסכין גם הייתה קטנה. כי הסכין נשברה, אז הוא לא דקר אותה עוד פעם. והוא ברח, היו עוד דברים. תודה. הוא ברח. היו עוד דברים. עומר בר לב. אסור לרוצח לברוח? יש דרגות של פשיעה.